עברה שנה מאז שחגגנו יחד כאן על הדשא. נרגשים ולבושים בלבן, ישבנו לארוחת חג יפהפייה, וצפינו בטקס המרגש שסימל חזרה אמיתית לשגרה אחרי הפסקה שנכפתה עלינו בחסות הקורונה. כמיטב המסורת, נפגשנו בסוכה הקהילתית לטקס מקסים, ובחג השני פסטיבל האוכל חגג 20 שנות פעילות, יוזמה מהממת של הנוער. את חנוכה קיבלנו לבושים במעילים ובידינו לפידים. יחד יצאנו לסיבוב בחושך עד שהגענו להפתעה הראשונה. קונצרט בחצר של אבי, אייל ואיתי אדר. התרגשנו כל כך למשמע הצלילים היפים והשירה המשותפת. משם המשכנו לדוכן של המרכזון הבוגר שפינקו אותנו בסופגניות, וסיימנו במועדון לחבר, שם צפינו בחנה זלדה וקיבלנו הפתעות מהסביבון המדבר. וכינחנו במסיבת חנוכה בליין קקמייקה מקומי. בט"ו בשבט קיבלנו הזדמנות לבקר ולהתרשם מפרויקט המאגר שהובילו גלעד רום, איתן צור, אורה קוגלר, גיא פילדס, אור זייד, אלון תמים, אמיר פאוסט וצוות הנוי. שתלנו עצים בחסות הנוי, עמלנו בפינות היצירה, צפינו בהמחזה של חנן הגנן שהכינו עבורנו ההורים, והתפנקנו מעוגיות וממיץ תפוזים שהכינו ילדי המרכזון הבוגר. ביום המשפחה נפגשנו במועדון להכנה משותפת של כדורי שוקולד לכל המשפחה, ונהנינו מאחר צהריים חמים ומשפחתי. את חג פורים חגגנו בהפנינג מטורף לילדים. פארק חבלים אתגרי, פינות יצירה, וכמובן גילינו כישרונות חדשים בהופעות ובריקודים של הילדים וההורים. מסיבת הצעירים השנה הייתה פסיכדלית במיוחד. אביב הגיע, פסח בא. התלבשנו שוב כבני ישראל, וצעדנו לנו בגבעות הכל כך יפות שלנו אל עבר המדורות להכנת מצות כשרות. בדרך פגשנו במרים, משה ובשלל דמויות מהאגדה. ציינו את יום הזיכרון לשואה ולגבורה בטקס אינטימי ומכבד. עצרנו והתייחדנו ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל עם כל עם ישראל בטקסים המסורתיים ובערב לוחמים מרגש שכבר מזמן נהיה מסורת. וכמובן, עם כל המורכבות הכל כך ישראלית, חגגנו בגדול ביום העצמאות. בל"ג בעומר נפגשנו בפינה של רדאי לסדנת טיפוף והכנת פיתות טעימות. את שבועות קיבלנו ביריד מהמם של ענפי הקיבוץ ועוד. המשכנו לטקס המסורתי בו התרגשנו, צחקנו וקיבלנו את הכמות העצומה של תינוקות השנה, ואף הגענו למקום העשירי והמכובד במספר התינוקות שנולדו השנה בקיבוצים. ואם כבר תינוקות השנה, קורל אקסלרוד, אמיתי יעקב לוי, גור פופר הונציקר, רני אלמוג, מיה קסטין, אורן קסטין, אורי בלבן, יאלי חנה שר דדוש, ברי בלבן פאר, דרור רוטשטיין, דולב יערי, מקס דוד טורקמן, שי שלב תמים, גילי צרפתי, יובל ברזילי פלדמן, נבו גוזלי ולוסי רחל קסטין. במהלך הקיץ הרותח שאנחנו עדיין מרגישים, נפגשנו באירועים לכל המשפחה. הכל אני יכול בחופש הגדול, לצמוח ולגדול בחופש הגדול, ללבוש סינון כחול בחופש הגדול, וככה לעמוד
הקיץ הזה היה גם מלא בחתונות מרגשות. ביום שאת תרצי בי מכל אוהבייך, כמו במגע הקסם מתוך האגדה, פעמונים ברור. מזל טוב לכל הזוגות. מה עוד היה לנו השנה? לאחר 3 שנים כמזכירת הקיבוץ, ותוך כדי גם מנהלת הקהילה לפרקים, סיימה נופר את תפקידה, ולנו רק נותר לומר לה תודה על נתינה עצומה וללא גבולות לקהילה, תוך הגדלת המשפחה, הובלת תהליכים, שינוי סדרים ארגוניים, וכמובן הכל תמיד בחיוך ובנועם. הראית שאפשר לעשות את זה כך, ואנו כולנו מודים לך מכל הלב, ומאחלים לך בהצלחה בהמשך הדרך. לנעליה המאוד מרשימות של נופר, נכנסו רבית כמנהלת הקהילה, ויעקב כמזכיר הקיבוץ. נאחל לשניהם הרבה הצלחה. זה הזמן להתעורר, הבית מתפורר, נצא מהחוק. השנה הרימה ראשה מחאה המתנגדת להפיכה המשפטית. קיבוץ געש לא נשאר אדיש. נאחל לעצמנו שעד לראש השנה הבא יירגעו הרוחות, יתאחו הקרעים, ושנזכה להיות מדינה עם קצת יותר אחדות וסובלנות. לאחר שהוקמה ב-2010 על ידי אורנה לוין וסיפקה שנים של הנאה לילדי הגיל הרך, לקחו על עצמם נווה כהן וגיא פילדס את המשימה לשפץ את החצר של אורנה שסבלה מהזנחה, ובנו מתקנים חדשים ומהנים. בתחילת 2022 לקחה על עצמה שולי אופמן את המערך ההתנדבותי של בישולים ליולדות. מאז היא מוודא שאף יולדת לא תהיה רעבה. כאות תודה למבשלות והמבשלים, ארגנה שולי לכל המתנדבות והמתנדבים ערב של סדנת בישול בריאה ומהנה. שנת תשפ"ג הסתיימה, ולצד האירועים הקטנים והגדולים שחווינו כקהילה, השנה נפרדנו בצער רב מחברים יקרים. היא תביט אליי טובה וחכמה, כמו בבן השאר הביתה מן הדרך, תחבק אותי אליה בנשימה חמה. אמא אדמה, יהי זכרם ברוך. הערב, א' בתשרי, נפתחת שנת תשפ"ד. נאחל שתהיה זו שנה שבה נצליח לשמור על הקהילה שלנו מאוחדת, פעילה ושמחה. שתהיה לנו שנה של שגשוג, צמיחה והתפתחות לקיבוץ ולמדינה, וכמובן שנה של שקט, שלום, נחת ובעיקר הרבה בריאות. שנה טובה. שבו אוכל לרקום שוב את אותו מקום שבדמיון ושאלות שונות בלב מקננות, עכשיו הן ממתינות לך ילדון. מה תעשה בעולם הזה מחר? הוא לפניך ועוד לא מאוחר. אנחנו מבטיחים להיות יותר פתוחים, אנחנו מוכרחים למצוא דרכים, נבנה לא נוותר, עולם יפה יותר, בכל בני האדם, כולם אחים. איך תגלו אם גן עדן עוד קיים, אם הוא היה כאן אי פעם מעולם. אנחנו מבטיחים להיות יותר פתוחים, אנחנו מוכרחים למצוא דרכים, נבנה לא נוותר, עולם יפה יותר, בכל בני האדם, כולם אחים.
השמש עוד ניגש, כל בוקר הוא נרגש, כמו יום ראשון. הזמן עובר שוטף, ואת יומי חוטף, וכשאני עייף, שוכב לישון. וכשאני עייף, שוכב לישון. אנחנו מבטיחים להיות